have to go. طب يا اخوان سالي كاولي اني دابا يدي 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 הגעתי לכאן כמעט שנה ושמונה חדשים כבר ופגשתי אלכסנדר והוא המליץ לי ללכת לאכול כאן. יש מקום שלומדים תורה, אנשים רציניים, כולם רוצים, נו, ואני גם הגעתי עם רפאל, אנחנו למדנו איתו מישנה ברורה, עם אותו שבס. וברוך השם ראיתי פה יחס מאוד טוב, מאוד חם, מכל אנשים, מכל אנשי גולן. רוצה להגיד תודה רבה כל סביבה וכל אנשים שמחזיקים את המקום הזה שעוזרים, ובפרט לאבי. כמו שאומרים, ראש משביר שהוא נותן לנו הכל. ומה אני יכול להגיד? שבקייב גם היה לנו בית מדרש, גם למדנו, וזה, המקום הזה היה מחמם לי את הלב, שאני הרגשתי פה בין אנשים שלומדים תורה ואוהבים תורה ורוצים לקרב לקדוש ברוך הוא. כמו שאומרים שדיברתי לכבוד אכסניה וקצת צריך להגיד לפחות מינימום דברי תורה משהו. רוצה להגיד לכם שבפרשה שלנו כתוב שעשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ויש הרבה מפורשים מסבירים, ובפרט רמו, מאוד הרבה כותב על זה בספר קוירס הראוילה שלו, מאוד, ספר מאוד חזק, אני ממליץ לכולם ללמוד אותה, כי הוא מסביר שם איך בן אדם, איך בית המקדש, או לעומת בן אדם, לעומת רגשות שלו, לעומת איברים שלו, לעומת כל עולם בנוי. ודבר מעניין שאומרים עוסקים, לא עוסקים, מפרשים, שבכל כלים שבפרשה שלנו כתוב תעשו, תעשה. ובארון קודש כתוב ועשו. כי יש, אני חושב שזה סמס אומר, שלמה ככה? כי ארון קודש הוא מסמל את התורה, ולכל אחד יש חלק בתורה, וכולם צריכים לעשות אותה. כי בגלל תורה רתנו הקדושה אנחנו יכולים להתקרב לקדוש ברוך הוא, אין דברים אחרים. אי אפשר להתקרב להשם בדרך אחרת. יכול להיות בן אדם טוב, זה לא עוזר, רק תורה. רק תורה, כמובן שללמוד כדי לקיים, זה עיקר. וכמו שכתוב בהתחלת תורה, בראשית, בשביל תורה, בשביל ישראל, שנקראים ראשית. וגם משה רבינו, כשדיבר פעם ראשונה עם השם בסנה, אז הוא ביקש איזשהו סמל שהשם ייתן לו איזשהו
אות. אז עכשיו אמר שתעבדו לגב הזה. אז אנחנו רואים, על זה מדבר הרבה בני סוסקון, שהשם, הוא נותן לנו הרבה באבנס. כאילו, הוא נותן לנו... בהקדמה. ואנחנו לא עשינו עדיין שום דבר. אותו דבר כמו שאומרים שגר צדק. בן אדם עשה גיור, יצא ממקווה, מה הוא צדיק גדול? הוא אף מצווה עדיין לא עשה. אז למה? אנחנו אומרים שהוא צדיק. כי הוא אמר שהוא מקבל את התורה. הוא כבר התחייב. אז זהו אותו פרינציפ. אז אני רוצה לאחל לכולם שאנחנו יקבלו החלטות טובות. ללמוד תורה, ללמד תורה. והשם כבר ייתן לנו זכויות. אפילו אנחנו עדיין לא עשינו. כי השם הוא נותן הכל בהקדמה. הוא, כמו שאומרים, השם לא מגיע עם טרוניה, כן, עם ברואים, עם ברואב, כן? ורק על זה עומד העולם. וכל פעם הוא נותן לנו מתנות, ואנחנו צריכים להתקדם בחיים, מה אצלנו להתקדם בחיים? לדעת השם, לדעת את התורה, ותודה רבה לכם שאתם בדרך נכונה, ואני גם אנסה להמשיך ללמוד וללמד כמו שצריך לעשות יהודי, בעזרת השם. תודה רבה לכם. מסיבה!